אתה חווה, אתה צריך להגיע להבנה שיש פיל ואין פיל, ויש קיר ואין קיר, זה אותו דבר. מצד האמת. למה להבין את זה או למה זה ככה? רגע, שנייה. אם אתה תצליח להגיע להבנה שיש פה פיל ואין פה פיל בו זמנית, אם אתה תבין את זה, אז לא תוכל לריב יותר עם החברים שלך. כי מה שייך לריב? יש מריבה, אין מריבה, יש צודק, אין צודק, ירק עליי, לא ירק עליי, זה אחד מחד. ועדיין תקן רב. מה אכפת לך מה תקן רב? אני אומר לך, אתה, בוא נלך עכשיו על נפרדות. תקשיב, אני אסביר לך משהו. יש פה דבר שנקרא שכל מעל השכל. כי זה עכשיו שכל עוד יותר גדול. זה אני גם מבין שזה אחד ואני גם יריב איתו. איך זה יכול להיות? אז חכה, בוא נלך שלב שלב. אתה מבין אותי שאם תבין כרגע מבחינתך, הדבר הבסיסי ביותר שאתה מבין אותו, זה שיש הבדל בין יש לאין. נכון? יש ואין, זה יש, זה אין. נכון? יש תכלית, אין תכלית. יש שולחן, אין שולחן. נכון? אני טוען שאם אתה תפתח את השכל שלך, אתה תגיע להבנה שאין הבדל בין יש לאין. רגע, בוא נעצור כאן. בוא נעצור כאן, שנייה. אם תגיע להבנה שאין הבדל בין יש לאין, זה... יש לך, אחר כך נשאר לך עוד שאלות? לא, זה הכל. לא, יכול להיות לך עדיין מריבות, בעיות, תלונות, בקשות? לא, זהו. אני במקרה מגלה לך, שתדע לך, שהדבר הזה שהאין והיש הוא כל כך גדול, הוא כל כך חזק, שאתה יכול אחר כך אפילו לריב עם מישהו ולחוות את זה כאילו אתה לא רב איתו. כי אין הבדל בין יש מריבה לאין מריבה. ואתה יכול לא לריב עם אף אחד, ואף על פי כן לחוות שאתה רב איתו. אין הבדל בין יש לאין, אבל זה משהו אחר. אבל קודם כל בפשוטו, אם אתה מבין שאין הבדל בין יש לאין, אז מה שייך לריב, לכעוס, מה שייך? רגע, חכה. סבבה, אני מבין שאני מבין שיש באיזה אחד, אז זה לא עם ה... אז נגמר, אז הגעת לשתיקה. זה לא נגמר, כי... איך זה לא? תבין. כדי שהדילמות ימשיכו, חייב להיות הפרדה. כדי שיהיה לך דילמה, חייב שיהיה לך שני מצבים. תבין? עכשיו, אם אתה מבין שיש ואין זה אחד, לא שייך לך יותר התלבטות, שאלות, רצונות. יש ואין זה אחד. סבבה. אוקיי, הבנתי את זה. כן. השאלה הראשונה. הגענו לכלום, נכון? נכון. ואז שואלים מה נוצר לכלום. בר, נגיד, כן. לשם הגענו, כאילו, פעם שעברה. הגענו, השאלה אם אתה הגעת, אבל כאילו, זאת אומרת, לא, השאלה אם אתה באמת חווה את זה? מה זה חווה את זה? אבל לא משנה, בוא נתקדם את זה. אני אתן לך דוגמה. ההבנה הזאת לכשעצמה, לדוגמה אמורה לגרום לך לחוות היעדר בחירה מוחלט. נגיד שעוד לא הבנת את כל המציאות. אבל אני אומר, טוען שההבנה שהכל מתהווה מאותה ישות, ההבנה הזאת כשעצמה אמורה לגרום לך להרגיש שאתה לא שונה מהקיר בשום דבר. אתה כבר חווה את זה? למה אני לא שונה מהקיר? כי שתינו נוצרנו אותו מקום. לא, כי כרגע אתה מתהווה, כי כרגע אתה ביטוי של משהו, אתה לא ישות עצמאית. אתה זרוע מבצעת של... אז מה אתה ביטוי של משהו? אז איך יש לך בחירה? אבל מה אתה שווה שכאילו, אם שני ביטוי של משהו אחד... במה אתה שונה מקיר? במה אתה שונה ממנו? תן לי דבר אחד שאתה שונה ממנו. אבל אני רוצה לחדד. מדבר. אה? אבל יכול להיות שהוא מדבר, אני לא שומע. לא, זה ההבדל. אז הנה, זה גם מדבר, הנה, דיבר. הוא עשה רעש. לא. למה לא? כי זה בצלילים כאלה, צלילים אחרים. מה ההבדל? אז הנה, זה. לא, זה באמת ההבדל. אם עכשיו אני שותק, אז אין הבדל. אם אני אדבר, יש הבדל, נו באמת. אה? אני יכולת לדבר. את יודעת שאין לו יכולת? את החלטת שאין לו יכולת? אין לו יכולת לדבר? מאיפה יודעת מה יש לו ביכולת? ורובוט שמדבר, הוא בן אדם, יש הבדל? מי? רובוט. מה היכולת? מה באמת יכולת? יש לכל דבר את כל היכולות. יכולת? לכל דבר יש את היכולת. אתה יכול להוכיח שאין לו יכולת? מוכיח שיש לו. אני יכול להוכיח שיש לו. מאוד פשוט, כי את והוא... שידבר בזכות עצמו, לא זה... לא, תקשיבי, אנחנו כרגע, השאלה היא לא איך לגרום לו לדבר, השאלה היא אם יש לו יכולת לדבר או לא, נכון? אבל אם אתה רוצה להוכיח משהו, אז תוכיח את ההפך. חכי, אתה רוצה שאני אוכיח לך שהוא יכול, שהקיר יכול לדבר? כן. מאוד פשוט. מישהו יכול להוכיח שהקיר יכול לדבר? מאוד פשוט, בוא נבדוק מה זה נקרא יכול לדבר. מה זה יכול לדבר? מה זה דיבור? דיבור? זה ביטוי של... מה זה דיבור? מה זה? דיבור זה ביטוי של מחשבה. לא, מה? לא, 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 לא ביטוי של מה זה. מה זה בפועל דיבור? זה
אם הוא עכשיו היה מדבר איתך בלי לחשוב, זה היה מספק אותך? אם עכשיו הקיר התחיל לדבר בלי לחשוב. ביטול זה גלי קול, נו מה. גלי קול, נכון? מה זה? זה אטומים שזזים, נכון? משהו כזה, נכון? אה, משהו. כשאני מדבר, אני לא מדברת רק על האקט הוורבלי, האקט... הוא מדבר? את יודעת שהוא חושב, אולי הוא לא חושב, אולי הוא מדבר בלי לחשוב. מה את זה? אני מדבר כדיבור, כדיבור. דיבור זה תנועה של אטומים במרחב הזמן מקום, נכון? זה שינוי במרחב הזמן מקום, נכון? עכשיו, מה ההוכחה שגם הקיר יכול לדבר? כי יש לו את היכולת, מה גורם לך להיות מסוגלת לדבר? החומרים שמהם את עשויה, נכון? הם אלה שמאפשרים לך, התכונות שלך מאפשרות לך לדבר, נכון? החומר שממנו קורצת מאפשר לך לדבר. זאת אומרת ש... עכשיו, מה לעשות שבמקרה גם הקיר עשוי מאותו חומר כמוך? עכשיו נגיד אני לא מדבר, אני יכול לדבר? עכשיו אני מדבר, אבל זה אותו אחד. זה שהוא לא מדבר, או שמישהו החליט שהוא לא ידבר, זה לא אומר שהוא לא יכול לדבר, הוא עשוי מאותו חומר, מה את שונה ממנו, במה? מה? אני ידעתי שתגיד אם הנשמה, זה היה ברור. תקשיבי, תקשיבי. בואי נניח שלך יש נשמה ולקיר אין נשמה. אני מוכן לזרום איתך. יש נפש, אבל אין לו נשמה. מה אכפת לך? אני זורם איתך. תקשיבי. לקיר הוא הכי גרוע. אין לו לא נפש, לא רוח, לא נשמה, לא חיה ולא יחידה. הוא בכלל בתחתית הסולם. ואת יש לך נפש, רוח, נשמה ואת אלוהים בכלל. בסדר? דוגמה. את אלוהים והוא קיר. אבל יש פה דבר אחד. שניכם עשויים אותו דבר. הנשמה שלך והאין נשמה שלו, ומה זה נשמה? לך יש נשמה ולקיר אין נשמה. ומה זה נשמה? החומר שממנו עשוי הנשמה זה מהחומר הראשון, מהאחדות. וממה עשוי אותו הזה שאין לו נשמה? גם מהאחדות. זה לא, כאילו, באמת את חושבת שיש הבדל בין נשמה לסיגריה? מה ההבדל? אני לא מבינה. לא, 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 זה לא לקטוע, אני חייב להסביר לך, אני רוצה להסביר לו, אני רוצה להסביר לו למה זה לא לקטוע. אני רוצה לחדד את השאלה שלו. כן, אבל שאני רוצה להסביר לו למה זה לא לקטוע. לא, אני שואל אז מה, כאילו. מה? אז מה. תבין, שנייה, תקשיב, תקשיב. כדי לחוות, אתה צריך להבין בשלמות, בסדר? כדי לחוות, אתה צריך להבין בשלמות את כל המערכת. להבין מה? את כל המציאות, אתה צריך להבין שכל אחד עד הקצה האחרון. רגע, שנייה. לא, אז אני רוצה להסביר לך את זה. רגע, אני רק רוצה לסיים. עכשיו, כדי להבין שהכל אחד, לשם כך אתה צריך להעמיק את ההבנות הקיימות שלך. לא יכול להיות שתגיד לי, הבנתי שהכל מתהווה מאותו דבר, ואני חושב שיש לי בחירה חופשית, ועכשיו תסביר לי איך להבין ממה נוצר הכלום. כדי להבין שהוא אחד עם היש. אני אסביר לך עוד פעם. הדיון שעכשיו אני מדבר איתה, זה דיון הרבה פחות עמוק מההבנה שהכל אחד. אם אותו אתה לא מבין, אתה לא תצליח להבין שהכל אחד. כן מבין, אז מה? אז מה אם הוא ואני עשויים אותו מקום? לא, דוגמה לגבי בחירה, זה מה שאני עכשיו מסביר, לגבי הבחירה החופשית. אני טוען טיעון פשוט, אם אתה הולך ברחוב ואתה חושב שיש לך בחירה חופשית, זה אומר שיש דברים בסיסיים שעוד לא הבנת אותם. אם עוד לא הבנת אותם, איך תבין שהכל אחד? מספיק שאתה מבין, מה שאמרתי עכשיו, הבנת? כן, אבל זה שמישהו יצר אותי. לא, אני לא אמרתי את זה, אני לא עכשיו... מה אתה כן אומר? תקשיב, תקשיב. אני עכשיו השאלה לא אם יש לך או אין לך בחירה חופשית. זה מה שאיתה אני מדבר. שתכף נדבר. אני אומר משהו אחר, קודם כל שתבין אותי. אני טוען טיעון. שאם אתה הולך ברחוב ואתה חווה שיש לך בחירה חופשית, זה אומר שעוד לא הבנת דברים יותר בסיסיים לפני שהם מבינים שהכל אחד. עכשיו, אתה יכול להגיד מי אמר שאין לי, אולי לא צריך להבין שאין לי, אולי יש לי. זה שאלה אחרת, אבל אני רק אומר, למה חשוב להבין את הדברים הבסיסיים? כי אם אתה לא חווה אותם, אז איך אתה רוצה לחוות, להבין ולחוות את הדבר הגדול יותר? אז תקשיב, מה זה לחוות? אני מבין שהרצון שלי זה חלק ממני, נכון? נגיד. לא משנה. ואני זה חלק מהכל פה, אוקיי? מכל המציאות, מכל מה שיש. ויש תופס מקום. אני מבין את זה. אז גם הקיר תופס מקום. אז מה זה משנה? כאילו, מה זה אומר לי? אז מה, זה אומר ש... אני רוצה להביא אותך לחוויה... שאני חווה אותו דבר? בגלל שזה מאותו מקום, מאותו... לא! אני רוצה להביא אותך לחוויה של אחדות. קודם כל, לבן מה אנחנו רוצים... שאלתי שאלה. זה אומר שאם אני והוא עשויים אותו דבר, זה אומר שאנחנו אחד? לא. זה מה שאני אגיד לך קודם. זה מה שאמרת. לא, זה מה שהבנת שאמרתי. וגם אמרת את זה, אני חוזר לי. בסדר? תסתכל. יש שאתה עשוי מאותו דבר. שימו לב להדגשה, כי הוא תמיד בלפני ואחרי.
אנחנו נוצרנו באותו דבר, קודם היינו אחד, עכשיו אנחנו נפרדים. אתה תמיד בהבנה שקודם זה היה אחד, ועכשיו אנחנו נפרדים. אתה תמיד עושה את הלפני ואחרי. ואני רוצה להביא אותך להבנה שתבין שעכשיו זה אחד. לא שקודם נוצר, זה לא שקודם היית אחד ועכשיו. מה שאני מנסה לגרום לה להבין, שלמרות שעכשיו זה לא מדבר וזה מדבר, אבל זה כרגע בנוי מאותו אטומים, כרגע. אפשר להמשיך את זה, אתה יכול להסביר. זה מה שאני מסביר לה כרגע. למה הבנתי זה אז כאילו? למה זה עכשיו אחד כאילו, ולא למה זה מוצר? כן, כן, רגע, שנייה, בסדר. אני רק רוצה בשבילך שתבין ברמה המחשבתית. אתה חי בלפני ואחרי. כשאתה חי בלפני זה אחד ואחרי זה נפרד, אז אתה לא חווה את האחד. אני רוצה להביא אותך בסוף להבנה שתבין שכרגע זה אחד. קודם כל הבנת מה שאמרתי עכשיו? עכשיו תגיע, עכשיו תשאל איך אתה גורם לי להבין שעכשיו זה אחד. או מי אמר שעכשיו זה אחד? לא, לא, בסדר, אבל רוצה שהוא יבין, שיבין מה הדרך, מה הלוגיקה פה בתהליך. הוא מבין שזה פעם היה אחד, או שזה הכל נוצר מאותו דבר, אבל לא מבין שעכשיו זה אחד. הוא אומר, נכון, אלוהים ברא אותי והחליט שלי יהיה בחירה, הוא ברא אותו והחליט שלו לא יהיה בחירה, ולכן לי יש בחירה, אבל לא יהיה בחירה. הוא לא מבין שעכשיו אלוהים מחליט שזה ידבר, ועכשיו אלוהים מחליט שזה לא ידבר, ולשניהם אין בחירה. הוא אין לו בחירה לדבר, והוא אין לו בחירה לא לדבר. אבל אתה לדבר... לא, לא שלך, יש רשות, לא לך. לאלוהים יש רשות, לך מאיפה יש לך רשות? אתה נראה לי דרך להגיע לזה. נכון. ועכשיו אתה כאילו אומר שזה... מה הדרך שנתת לי דרך? אתה אמרת לי הדרך עם הרצון, עם העני... תחקור את זה, לא חקרת מספיק. אבל... אבל... לגבי איך להבין שזה אחד כרגע. לגבי הדרך. אז אם אתה אומר לי להגיע בדרך הזאת, ואז אתה אומר שזה לא נכון, אז... מה לא נכון? לא אמרתי שמה שהבנת אותי לא נכון. לא אמרתי מה שאמרתי. שלהגיע לדרך, להבין ממה נוצר כל דבר, כאילו... ואז להגיע לאחד. אז זה מה שעשיתי, וזה נכון, אתה אומר שזה לא נכון, אני מודה לך. אני אסביר לך, מה נוצר זה לא הקטע של הנוצר, מה מהווה, אתה יודע מה נוצר? עזוב, עזוב, אתה יודע, אני אתן לך תשובה פשוטה ממה נוצר הכל, תמיד קיים. לא נוצר משום דבר. השאלה היא לא ממה זה נוצר. ממה זה נוצר זה בכלל לא שאלה, זה אף פעם לא נוצר, זה תמיד קיים. אין שאלה ממה זה נוצר. אתה רוצה לדעת ממה העולם שלנו נוצר, לא נוצר, תמיד קיים. לא, אז אני מסביר לך שהשאלה היא לא ממה זה נוצר, השאלה היא מה זה. מה זה כרגע, מה זה? רגע, אני רק רוצה להסביר לך שהשאלה היא לא ממה זה נוצר. כי מה זה נוצר? תגיד לא נוצר. וזה פתרנו את השאלה ממה זה נוצר. השאלה היא מה שאני מנסה, כי אתה חי איתי במה זה נוצר. מה היה לפני, מה יש אחרי. כל מה, מה נוצר, מה לפני, אחרי, לפני, אחרי. זה הדרך, אני אומר שזה הדרך שנתת לי. לא, אני אומר לך, השאלה מה נוצר היא בכלל לא שאלה, הפרחה שלה פשוטה, זה לא נוצר. וזה פתרנו את השאלה מה זה נוצר. זה תמיד קיים, לא אין שאלה מה זה נוצר, זה תמיד קיים. אני מסביר לך את המהות השאלה, גם אתה צריך לשאול מה זה נוצר. תשאל ממה נוצר, הדרך שנתתי לך לשאול מה זה נוצר. השאלה מה זה נוצר אמורה להוביל אותך לשאלה האם זה נוצר, אולי זה לא נוצר. הוא נשאול האם הזמן תמיד היה קיים. הוא תמיד, נכון, נכון, נכון. אני לא יכול באמת לדעת שהוא תמיד היה קיים. אז כן, אתה יודע שהוא תמיד היה קיים. אני לא יכול לדעת. מאוד פשוט. כי אם תגיד שהוא לא היה קיים, זה אומר שיש לפני הזמן ואחרי הזמן, אז יש לך עוד זמן. מה זה? אם תגיד שהזמן לא תמיד היה קיים, זאת אומרת שהוא לא תמיד היה קיים, ועכשיו הוא קיים, נכון? אז יש לפני הזמן ואחרי הזמן. אז יש לנו עוד זמן. הוא תמיד קיים. הזמן תמיד קיים. הוא לא יכול להיות קיים. כי אם תאמר שהוא לא תמיד קיים, זה מה שיש לפניו ואחריו, אז הוא תמיד קיים. אבל תמיד, עכשיו אתה אומר משהו אחד, בפעם שעבר אמרת שהזמן נוצר מאין זמן, במקום שלא היה פה זמן, שהיה רק פוטנציאל. לא נוצר, מתהווה. הוא לא יכול להיווצר, תקשיב. זה מה שאתה אמרת. את בסדר, אז אמרת, עכשיו אני מוסיף לך עוד מידע, זה לא מידע אחד. תקשיב, קודם כל לא משגע אותך, אם היית נורמלי לא הייתי יכול לשגע אותך. קודם כל כעיקרון, אם היית נורמלי לא הייתי יכול לשגע אותך, זה לא אני משגע אותך. אתה יודע, אתה יודע מה ההמשך של המשפט. עכשיו תסתכל. כעיקרון אמרתי, ואני אומר, ואני אחזור ואומר, כל מה שאני אומר לך, ההפך שלו, המוחלט נכון באותה מידה. בסדר? כל מה שאני אומר לך, כל מה שאמרתי לך, אז לכן אתה לא יכול להגיד לי למה אמרתי לי ככה. לא, אבל אתה נותן לי דרך להגיע לזה. נכון, בתנאי שאתה דרך איתה עד סופה. זה לא נכון, אתה סתם כאילו... אני אגלה לך משהו, תקשיב, תקשיב. כדי לשאול ממה נוצר העין, כדי לשאול מה נוצר, איך מתקדמים פה? שואלים, מה זה?
כשאתה רוצה לדעת איך זה נוצר, אתה בעצם שואל, מה זה הדבר הזה? השאלה למה אמורה להוביל אותך לשאלה מה? השאלה איך זה נוצר אמורה להוביל אותך לשאלה מה זה? כמו שאתה שואל אותי מה זה רצון, ואז אמרו פה תשוקה וכאלה, זה לא באמת עונה, אתה לא יכול להגיד מה זה משהו. אתה יכול להגיד. תקשיב, עוד פעם.